אנחנו עם גלעד ארדן בשעות האחרונות של הפריימריס. שלום, מדבר גלעד ארדן. אני מסתובב כל היום ברחבי הארץ ורואה המון אנשים שמגיעים להצביע כי הם מבינים שעתיד המדינה על כף המאזניים וחשוב להרכיב את הנבחרת האיכותית ביותר. אני באמת רואה תורים ארוכים ואני מקווה שכולם למרות התור הארוך יגלו סבלנות ואחריות ויבינו שמדובר בעתיד ילדינו, כי האנשים שאתם תבחרו בעוד כחודשיים יקבעו את גורל המדינה ויקבלו החלטות גורליות. לכן בואו להצביע, ומי שכבר הגיע קצת סבלנות ונציג את הנבחרת הטובה ביותר. תודה רבה לך.